אצל ציון הירקון פינת טרומפלדור בין הדואר וקולנוע דן שמים הרבה הרבה לב בצלחת בשביל מעט מעט כסף קטן שמים הרבה אהבה בפיתה בשביל הרבה פחות מרבע זמן אצל ציון רק חושבים איך להסביע את רצון הלקוחות לכן זה תענוג להגיע רעב צמא באפיסת כוחות ולפני שאתה מזמין הוא מציע ולא נותן לך לחכות אצל ציון תמיד הכל על האש כל שנייה בתפקיד שלא תתייבש אצל ציון אני מעיד תענוג להתייאש אתה לא מתפלא שאצלו תמיד מלא חובבי ציון עם חיבה ציון פועלי ציון שמאל, פועלי ציון ימין ציונים כללים, רומנים, בוסנו סרבים טריטוריאליסטים, טרוריסטים, קבועים, גמלאים שלום הלחמיסטים בוגרה שואיניסטים, בין יהודאים, גאים ואפילו אס ציונאים כולם אצל ציון בשביל כולם על האש ואף אחד אצל ציון לא מתייבש ואף אחד אצל ציון לא מתבייש היית חושב שאצל ציון זה מעוז של תימנים כי רק לשמעון החבני נותן ציון להיכנס לפני ולפנים אך כשמישהו צועק למישהי שבילי יודעים טוב מי שולט בעניינים אצל ציון תמיד הכל על האש כל שנייה בתפקיד שלא תתייבש אצל ציון אני מעיד תענוג להתייאש כי אף אחד לא מתייבש ואף אחד לא מתבייש